אהלן חברים, כאן טל אורן, ברוכים הבאים לעוד סרטון של בייסיקלוג'י. היום אני הולך לדבר איתכם על טיפוס מכשולים. בואו נתחיל. בשביל לטפס מכשולים, לדוגמה סלעים, מדרגות יחסית גדולות, הדבר הכי חשוב כשאנחנו מנסים לטפס מכשול כלשהו, זה תזמון של הפידול לעומת המכשול. מה הכוונה? חוץ מזה שאנחנו אופניים עם כלי שהוא יחסית, הפדלים שלו יחסית קרובות לרצפה, זה יכול להיות מאוד מסוכן, כי אנחנו יכולים להתנגש בסלעים ודברים כאלה בדרך שלנו. אז כשאנחנו מפדלים, אנחנו יכולים לנסות לקרוא את הפידול שלנו, ככה שכשנגיע בדיוק למצב שהגלגל הקדמי טיפס את המדרגה, הפדל שלנו יהיה ככה. למה? כי כרגע אנחנו רוצים לפדל את המכשול. אז אנחנו נצטרך שיהיה לנו מרחב לפדל בו. מה קורה אם הפדל שלנו מראש כבר נמצא ככה? נמצא במצב כזה? אז אנחנו עכשיו באים לפדל, בום! נתקענו בתוך הסלע, בתוך המדרגה, מה שזה לא יהיה. אז אנחנו לא רוצים להתנגש בתוך הדבר עם הפדל, אנחנו רוצים להקל על עצמנו ולתזמן את זה מראש, ככה שנגיע למכשול, בדיוק לנקודה הזאת שבה הגלגל הקדמי כבר למעלה, ואחורי עוד לא, זאת אומרת שהמדרגה הולכת להיות בין הגלגל לשלדה. אנחנו רוצים לדאוג שהפדל שלנו יהיה לפחות ככה, או אפילו ככה, וממש לא נמוך, כי כשנפדל אנחנו נתנגש. הדבר השני הוא המשך של הסרטון הקודם, שדיברנו על טיפוס, שבו הזווית ראש שלנו מאוד משפיעה. כשאנחנו עוברים את המכשול עם הגלגל הקדמי, הקפצנו את הגלגל הקדמי, לא דיברתי על זה. צריך להקפיץ את הגלגל הקדמי כמובן. אז הקפצנו את הגלגל הקדמי, ועכשיו אנחנו רוצים לחשוב על קונספט שדיברנו בסרטון הקודם של הטיפוס, שזה הזווית ראש. אנחנו, אחרי שהרמנו את הגלגל הקדמי, אנחנו רוצים לוודא שעלינו ישר. מה הכוונה? אם נחתנו לדוגמה עם הגלגל קצת ימינה, ואנחנו באים לפדל עם פדל שמאל, זה יכול לגרום לאופניים לסטות אחד מתוך השני. למה פעם אחת המשקל שלכם הולך לכאן, ובו זמנית האופניים נופלות לכאן. קיצר, אתם רוצים, כמו שאמרנו, להחזיק את עצמכם חזק, לדאוג שהכידון לא מתקפל, ולתזמן את הפדל. זה הכל. זהו חברים, הגענו פה לעוד סוף של סרטון בסיקלוג'י. אם אהבתם, אנחנו נשמח שתעשו לנו לייק, תנו לנו תגובה, תגידו לנו מה אהבתם, מה פחות אהבתם. תעשו לנו סאבסקרייב לערוץ כדי שלא תפספסו אף סרטון אף פעם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.